שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר בנוגע לעיצוב של מרחב לימוד. הפעם נציג כיצד ניתן לייצר טבלאות אשר תופסות את 100% רוחב העמוד על מנת שאפשר יהיה להציג בתוכן פריטים כלשהן. פה ניתן לראות שישנם טבלאות אשר מכילות תמונות וקישורים לפעילויות ומרחבי לימוד, אך נראה שאחת מהטבלאות חרגה מגודל הדף, ואנחנו מיד נעבור למצב עריכה כדי לראות איך אנחנו מעדכנים את רוחב הטבלה כך שיהיה 100% במקום שיהיה רוחב קבוע. קורה שלפעמים מספר מורים עובדים על אותם תכנים ובטעות אחד המורים מקבע את רוחב הטבלה באופן כזה שהוא חורג מהדף. אני עובר למצב עריכה. אפשר לראות כבר במצב עריכה שהטבלה הראשונה בסדר, הטבלה השנייה גם בסדר, והטבלה השלישית היא קצת יותר גדולה מהדף. אנחנו נצטרך לטפל בטבלה הזו, וגם הטבלה הזו נראה, לא, גם היא ברוחב תקין. אני עובר למצב עריכה מתקדם, חלון חדש. אוסף לנו סרגל כלים של טיפול בטבלאות. אני גולל לטבלה הבעייתית, מקליק במרכז הטבלה עד שאנחנו רואים פה סמן מעבב ומאפייני הטבלה, נפתח חלון חדש. אתם רואים שכאן כנראה מישהו קבע גודל מקובע בפיקסלים, שזה למעשה נקודות. אנחנו מעבירים את זה לפרסנט, שזה אחוזים, וקובעים 100%. סנטר טופ, אישור. יפה, כבר ניתן לראות שהטבלה תופסת את רוחב הדף. גם הטבלה הבאה, לא נגענו בכלום. יפה, אני סוגר, או קליק על הצלמית הזו, או X, סגרנו, שמירת שינויים וחזרה למרחב הלימוד. יפה, כבר ניתן לראות שהטבלאות שמכילות את התמונות במרכז העמוד כולן נמתחות לרוחב העמוד האפשרי שהוא 100%, ומתקבלת תצוגה שהיא מאוד אסתטית. בברכה ובהצלחה.